סיימתי עכשיו ביקור של חולים שנפגעו באסון המירון. אני התרשמתי כאן מהטיפול הנפלא שהם מקבלים על ידי הצוות הרפואי, כפי שהתרשמתי גם מפעולת החילוץ שללא ספק הצילה חיים, כולל של חלק מהאנשים שנמצאים כאן. אנחנו מתפללים לשלומם. אחד ההורים אמר לי את המשפט שמסכם את הכל. הוא אמר, פה מגלים שעם ישראל יש לו לב אחד. וליבנו עם הפצועים, וכולנו מייחלים להם וגם מתפללים להחלמתם המלאה.